לקחתי הפסקה קטנה בפארק, הנה אני בסנטרל פארק, ונאלצתי, אני ממש מרגיש שנאלצתי לעשות את הוידאו הזה, כי אני חושב שיש פה איזושהי טעות בקונספציה, לגבי נושא של הגשת הצעות מחיר מתחת למחיר השוק. אז כן, זה מה שאני עושה, אני מגיש הצעות מתחת למחיר השוק, את רוב ההצעות שלי, שאני מגיש מתחת למחיר השוק, סתם, אני צוחק, הם כולם מתחת למחיר השוק. ונשאלת הרבה פעמים השאלה היא למה? למה שמישהו ימכור משהו מתחת למחיר השוק? זו שאלה שאני שומע אותה המון המון פעמים, והתשובה היא שקיימות מיליון סיבות. דברים ששמעתי ב-15 שנים האחרונות, נאומי, אני רוצה לעבור ליד הבן שלי שהוא עכשיו סטודנט בפלורידה, אנשים שחלו, כינוס נכסים כמובן, הייתה לי מוכרת ש... גרה בג'ורג'יה, והבית של אמא שלה ברוצ'סטר, והיא רק רצתה לגמור את זה, ופשוט לקחה מה שהצעתי לה, בלי אפילו לנהל מסע ומתן. אז קיים המון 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 סיבות, והפואנטה שאני רוצה להגיד זה שאני בכנות לא כל כך מעניין אותי. לא בשלב הזה לפחות, מה הייתה הסיבה שהם הסכימו להצעה שלי. מה שחשוב זה שהם הציעו. אז אני שולח המון המון המצעות המחיר, הרוב ההצעות כמובן, הרבה מאוד לא נותנים תשובה בכלל, חלק מאוד מאוד קטן, הנימוסים אומרים לא תודה, הם לא מעניינים אותי, שתי הקבוצות האלה, מה שמעניין אותי זה שתי קבוצות של אלה שחוזרים אליי עם counter offer, הצעה נגדית, או כמובן אלה שאומרים כן, שזה כמובן המצב האידיאלי. אבל פה שוב פעם נכנס עניין שהוא העניין שבעיניי הוא היותר חשוב, וזה נושא העניין הנפח. כדי שמישהו ימכור לך את הבית, או לך כמובן, את הבית מתחת למחיר השוק, חייבת להיות לו הזדמנות לעשות את זה. אם לא תהיה הזדמנות למכור את הבית מתחת למחיר השוק, ברור שהם לא יעשו את זה. ופה אנחנו נכנסים, ומה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו, תסתכלו על זה ככה, כמו מלאכים נקרא לזה אפילו ממש, זה לתת להם את ההזדמנות הזאת. לתת למישהו את ההזדמנות למכור. למה? אני לא יודע מה הסיבה. אני, התפקיד שלי זה לתת להם את ההזדמנות, ואז שהם יחזרו אליי, והתפקיד שלי זה בעצם לתת מספיק הזדמנויות למספיק אנשים שאחד יגיד כן, וזה מאוד מאוד לוגי, ככל שאני אגיש יותר הצעות, שאני אפנה ליותר אנשים, שאני אשאל יותר אנשים, הסיכוי שאני אפגוש את המוכר או המוכרת היחידה שמוכנה לעשות את זה גדלה. אז אנחנו חוזרים לעניין הנפח, ובאמת כשאני מפרסם או שכל מישהו מפרסם את העסקאות שהם קנו, לא רואים מאחורה את כמות ההצעות מחיר, את השעות של הטלפונים, את השעות שהושקעו בכמות המכתבים, מאות, אלפים. אני חושב שאולי בחיים המקצועיים שלי ניהלתי, אני באמת רציני בעניין, מאות אלפי שיחות טלפונים, על מנת להגיע לאותה עסקה אחת. ומה שקורה זה שמישהו מגיש הצעת מחיר, אחת, היא לא מתקבלת, נתחיל להיבנות תסכול. לא תסכול. תגיש מיליון הצעות מחיר, זה שאמרו לך לא, זה לא עקרוני, או זה שאמרו לך, זה לא עקרוני. מה שהופך עקרוני זה האחד שאומר כן ובו אנחנו מתרכזים. כאשר מישהו חוזר אליי עם counter offer או כן, אז מעניינת אותי הסיבה. למה? כי בנקודה הזאת בעצם מה שאני יכול לעשות זה בעצם להשלים את ההצעה, את הכספית, עם משהו שהוא נוסף. כלומר, אם בא מישהו ואומר לי, תשמע, הסיבה שאני רוצה למכור את הבית היא, אני רוצה לעבור ליד הבן שלי בפלורידה, אז אני יכול לבוא ולהגיד לו, אתה יודע מה, תשמע, קודם כל תודה רבה שקיבלת את ההצעה שלי, אבל אני אוכל לעשות משהו אחר בשבילך, ובוא נסכם שהעברת חפצים שלך היא עליי, אני אשלם לך על המסעית, זה איזשהו בונוס. היו לי מוכרים שמה שעבד להם זה, הם רצו שני כרטיסי טיסה, לבקר משפחה איפשהו בארצות הברית, אני אפילו לא זוכר איפה זה, קניתי להם שני כרטיסי טיסה, עוד $1,200, אבל קיבלתי בית. הייתה לי מוכרת שכל מה שהייתה צריכה זה מישהו שיענה לטלפון כשהיא מתוסכלת מזה שהיא מאבדת את הבית בכינוס נכסים. הבית, העובדה שהבית הולך זה כבר עובדה מוגברת. אני אקנה אותו, הבנק יקנה אותו, מישהו יקנה אותו. מה שהיא הייתה צריכה זה תמיכה. אז זה מה שנתתי לה. הטלפון שלי תמיד זמין, מי שניסה לתפוס אותי יודע. אני תמיד שמח לחזור, תמיד שמח לדבר, וזה מה שהיא הייתה צריכה. אז הנקודת ההנחה שמה שקובע בעסקה זה דווקא הסכום, זה קצת שיפוטי מצידנו לחשוב עבור המוכרים, שזה השיקול הלגיטימי היחידי, יש שיקולים אחרים, ואנחנו
במקצוע שלנו קצת חיים על השיקולים האלה, אבל שוב פעם, התפקיד שלנו מההתחלה זה להגיע לאנשים שיש להם את השיקולים האחרים, ולתת להם את ההזדמנות שכסף לא יהיה העניין היחידי, ואת זה אנחנו עושים על ידי הגשה של מספר גדול של הצעות, לא להגיש הצעה אחת, להגיש 100 הצעות, 1,000 הצעות, 10,000 הצעות, אז הסיכוי שלי גדל. איך מגישים הצעות? זה ממש פחות קריטי, זה לא משנה מה אתם עושים. בין אם שתגישו, תעשו טלפונים, בין אם שתדפקו על דלתות, תשלחו מכתבים, זה באמת לא עקרוני, כל עוד אתם עושים את זה מספיק פעמים. כלומר, אתם עושים מספיק טלפונים, אתם שולחים מספיק מכתבים, אתם שולחים מספיק הצעות, לא פעם אחת, כל הזמן, כל יום ביומו אנחנו פותחים דלתות חדשות, פותחים דלתות חדשות, עושים עוד, עושים עוד, עושים עוד, ופעם בכמה זמן יתחילו. ואחרי שאיזושהי תקופה, גם נוצר איזשהו פייפליין של עסקאות, ואז בעצם כל הזמן משהו קורה, ולזה הנקודה שאנחנו רוצים להגיע. אז תפסיקו, תנתקו את הטלפון, ותפסיקו להסתכל בסרטון הזה, תתחילו לעבוד, ושיהיה בהצלחה, ושאם יש למישהו שאלות, מוזמן לפנות אליי בכיף. ביי.